עם תחילת המלחמה הגיעו צוותים של דוידוב לסייע בטיפולים אונקולוגיים לתושבי אילת ולמפונים. דוידוב לקחו חסות על כל הטיפולים האונקולוגיים לתושבי אילת, והם מגיעים לפה באופן קבוע ונותנים מענה במהלך כל השבוע לטיפולים. יחד עם צוות אשפוז יום ביוספטל, אנחנו יכולים היום לתת את מיטב הטיפולים בגידולי שד, גידולים של מערכת העיכול, גידולים של מערכת השתן, גניקו-אונקולוגיה, מלנומה ועוד. מכיוון שאני אחד מהמפונים של קיבוץ ניל יצחק, ואני גר כרגע במלון באילות, חברים יקרים שלי באילת מביאים אותי מימי מלון לבית חולים, איפה שאני מקבל טיפול יוצא מן הכלל, ממש יוצא מן הכלל. חולים שצריכים לקבל טיפולים קשים, לא פשוטים, שאחריהם לחזור ממרכז הארץ לאילת, במידה והם מקבלים את הטיפול במרכז הארץ, והם יוכלו לקבל כאן את הטיפול בבית.